שוער מספר 1 באשדוד פותח. ושוער מספר 22. חמש גול. כרטיס צהוב 21. גבר! שבע גול. צהוב. אתה הורג, אתה הורג.
דקות מספר 7 3-2 אשדוד. תביא, אני אעצר לך, תביא.
גול. Oh,
גול. שלוש גול. שמונה שש ראשון. עשר שבע ראשון. שבע
2 גול. מספר 2 החטאה. שתי דקות. כדור
15, הפתעה. גול 12-8
6 ראשון שקות. Давай будь подумай.